היו עליק, עידן. מה יש, עידן? גרנט. אה? אם הגרנט חזרו, אחי, יש דרך. מי, זה גרנט? תשאיר את זה, אבי? יפה. תראה, עידן. עידן, תראה אותו. עידן. עידן, בוא תראה אותו למצלמה. עידן. תדביק, תן נשיקה לרני זו. לא יפוס אבל עם הכרזים, אתה? אה? רק כשאתה ביס כזה, חביבי, אוכל לך את החוט עם הדעים אחר כך. כן? אז לזרוק את זה ככה? תביא את הכפפות. לך תדע.